יכולים לעשות לנו כלום. יש לי מלא חברים כאלה, אבל כאלה, זה לא יהיו לי. אתם חסרים פה, אתם חייבים לצאת לרחוב. בוודאות. נמאס לכם. הלכתי למשטרה, המשטרה לא עשתה שום דבר. אתם מקטרים ומייללים ושוחים ומספרים סיפורים וכותבים פוסטים ועושים לייקים ובוכים עם כולם. אבל שצריך אתכם ברחוב אתם בבית. די להתאמם, הנגב מדמם. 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 למה רובי כזה בשקט ולא נמצא פה? הוא בוכה על ראש הממשלה? למה הוא לא פה? הוא צריך לזכת את הידי. למה לא כולם פה? למה לא כל חברי המועצה? הפסים האלה! למה הם לא פה? איך הם לא יוצאים לרחוב איתנו? יושבים ואוכלים על חשבוננו. שפו את הלייב, בן אדם... כל הזמן אתם בוכים! בן אדם שמגדל פה ילדים, בן אדם שבנה פה בית, אבל הילדים שלו לא בטוחים. אי אפשר לחיות בכלוב של זהב! כלוב של זהב זה לא בית! חברים, כלוב של זהב זה כלוב! אנחנו נחסוך פה שום דבר מעבר.